לג'ירפה יש יום הולדת. החליטו חבריה לאפות עוגה פריאה או טעימה במתנה. התאספו החיות והחלו להעלות רעיונות. אני רוצה עוגת דבש, אמר הדוב. אני רוצה עוגת גזר, אמר הארנב. אני רוצה עוגת גבינה, אמרה החתולה. ואילו היונה אמרה, העיקר שנחגוג לה בשמחה גדולה. לאחר שערכו הצבעה, החליטו החיות לאפות עוגת גבינה. ג'ירפי בטח תשמח, זה יהיה לה טעים כל כך. הלכו החיות אל הפרה לבקש גבינה. היא תופפה היונה על דלת הכניסה, טיקטקה עם המקור טוק טוק ושאלה. לג'ירפי גרף יש יום הולדת ורצינו לאפות לכבודה עוגת גבינה. תוכלי בבקשה לתת לנו מהגבינה שלך? מו, בשמחה גדולו, געתה הפרה. כרגע אני לא מניקה, ולכן אין לי חלב. ולו הייתי מניקה, החלב היה מיועד לילדי, העגל שלי, הוסיפה בחיוך לבבי. באמת? לא ידענו, אמרו החיות. יש לך רעיון אחר? בדיוק הכנתי גבינה מאגוזי קשיו טריים. אשמח לתת לכם אותה. וואו, כמה נפלא, צהלה החבורה. והנה גם גביע שמנת צמחית שיהיה על הדרך, געתה הפרה. שבה החבורה שמחה ועליזה והחלה באפיית העוגה. קודם הבצק, הכריז הצב ושימן את תבנית האפייה. היונה חיממה את התנור ל-180 מעלות, הארנב ערבב, פחש היטב היטב, והופ להופ, קיפץ כדי לשטח את הבצק. כעת לגבינה, אמר הצב, צריך להקציף את המצרכים עד לקבלת מרקם אחיד. לערבב ולצקת את התערובת לתבנית, אך הצב לא סיים את דבריו. אבוי! איפה הגבינה? לאן היא נעלמה? הביטו החיות סביב, מנסות להבין, מנסות להגיב. איך זה קרה? מי יכול היה לאכול את הגבינה? לפתע הבחינו בתביעות קטנות. עקבו אחריהן בזו אחר זו, עד שהגיעו אל החתולה. מיהו, לא יכולתי להתאפק, יללה. לא ידעתי שגבינת קשיו יכולה להיות כל כך טעימה. אני מבקשת סליחה. אמרה החתולה וקיפלה את זנבה. נשפו החיות באכזבה, הביטו זו אל זו ואמרו לחתולה, לא נורא, פשוט נתחיל מההתחלה. חבריה של ג'ירפי לא הצליחו להכין לה את עוגת גבינת הקשיו, אבל אולי אנחנו נצליח. בואו ננסה. כן יהי רצון, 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 כן יהי רצון. ישרנו כוס ורבע של קשיו במים, ועכשיו אנחנו נסנן. כן יהי רצון. למדי מיקס. שכחנו דבר אחד, לפני שמתחילים צריך לחמם את התנור ל-180 מעלות. הקשיו נכנס לתוך המג'י מיקס. שליש כוס חלב צמחי. ויחד עם הקרם קוקוס. וניקח סויה בטעם וניל. פודינג וניל, קוקוס אויל. Wherever you go, may you be transformed by the divine flow, may your fierce and loving light always
בואו נסתכל שבאמת עשינו הכל. קוקוס שמנו, קשיו שמנו, שש קפות קורנפלור שמנו, אריזה של פודינג שמנו, שלוש קפות שמן קוקוס שמנו, סויה וניל, שני מעדנים קטנים, שליש כוס חלב. כל החומרים שמנו במג'י מיקס. עכשיו אנחנו גם חיממנו את התנור ל-180 מעלות. מיד נרפד תבנית קפיצית קטנה ונערבל עכשיו את כל מה ששמנו במג'יק. נרפד את התבנית קפיצית בנייר אפייה ונשמן היטב. ועכשיו בבקשה, רק אם מישהו מבוגר או הורה או אח בוגר, מישהו שיודע להסתדר עם מג'י מיקס, כי הסכין מאוד מאוד חדה. וכעת אנחנו נמזוג את התוכן. זהו, יש לנו את הבלילה מוכנה, נשים בתנור למשך כשעה. מאחר וחיממנו אותו מראש, הוא חם, כדאי להשתמש בכפפות. טוב, ההוגה הייתה כבר כשעה בתנור, בואו נראה אם היא מוכנה. מריח מעולה, ניתן לה קצת להתקרר ולהתייצב, ואז נוכל להוציא אותה מהתבנית ולצלחת. אז אנחנו נתראה בעוגה הבאה. חג שמח, עד הפעם הבאה.